טוב, אז אנחנו עונים על שאלות על סבתא דבורה. ואתם תגידו את התשובות שאתם חושבים שהן נכונות, בסדר? אז בואו נתחיל. כמה אחים ואחיות יש לסבתא דבורה או היו לסבתא דבורה? תן לך שום מספר. שישה. שתיים, אוקיי. ארבע, חמש. היו לסבתא. עשרה. נראה לי. שמונה. עדני, תנחשי מספר. הרבה. איך סבתא דבורה הכירה את סבא ישראל? שהתחתנה איתו. יש לך רעיון? איפה הם נפגשו? סבא, התחתנה איתו. לא יודע, ואני זוכר שהם הלכו לסרט. מה סבתא דבורה הכי אוהבת לאכול? לביבות, ומה את אומרת? שוקולד. מתוק. לחם עם גבינה לבנה מעל. מה היא הכי אוהבת לחם? לביבות, לביבות. לביבות? מתי אומר ממתקים? שוקולד. איזה יום הולדת סבתא חוגגת? 90. 90. 91. גדולה. גדולה, ומה את אומרת צער? בת כמה סבתא דבורה? 11, יפה מאוד. איפה סבתא דבורה נולדה? בראשון לציון. בישראל. נכון, ואיפה? תל אביב. כן, תל אביב. וכמה אחים? בצריף. נכון, בניזינגוף. רונה, לנחש ניחוש אחר. ראות. במה סבתא עבדה? לפני שהיא יצאה לפנסיה והפכה להיות רק סבתא? סבא! הכינה משהו! נראה לי אתה גננת או מורה. תנחשו! יוצ'ה! היא הייתה סופרת? מורת ילדים? מורה, איך את יודעת את כל זה? תגידי לי, מה זה? מה האוכל הכי טעים שסבתא דבורה מכינה? או! קשה לבחור. כן, זה בחירות קשות מאוד. לביבות. עוגה. עוגה ושר. לביבות. עוגה. ובורקס. נראה לי שניצלים. לדעתי לא. או מרק. הנשיקות מאוד טעימות. אבל גם הבורקסים טעימים. אני הולך על שניצלים או מרק. גם, נראה לי אני הולך על נשיקות, אבל היא מכינה הרבה דברים טעימים. מה אתם מאחלים לסבתא דבורה ליום הולדתה? מזל טוב! בריאות, אושר, נחת. יום הולדת שמח עד 120, ושתמשיך להיות סבתא טובה כמו שהיא. מזל טוב. מזל טוב? עד 120, בהרגשה טובה. לא בהרגשה טובה, זה לא שומע. הולדת שמח! זהו, זה כל השאלות. כל הכבוד לכן, אתן נהדרות. מה נשיקות? מזל טוב. מזל טוב. אהלו.